הכלכלה של ימי קדם התבססה בעיקר על סחר חליפין. כסף היה רק מרכיב אחד ביחסים הכלכליים המורכבים יותר. אבל מאז צמיחת הכלכלה המודרנית, כסף הפך למכשיר הכלכלי הבלעדי. אפשר בלעדיו? אי אפשר. ביותר ויותר מקומות בעולם מנסים היום למצוא תחליף לכסף. לקיים חיים כלכליים בלי להזדקק לכסף שאנחנו מכירים. איך בדיוק? צאלה קוטלר כתבה כתבה נרחבת על הנושא הזה בגלובס. שלום צאלה. ואופיר אביגד ממקמי פרויקט אושר. פלטפורמה של שיתוף והחלפה. יש כאן שלום, יש כאן משחק מילים אושר, כן, שבאנגלית זה בוא נתחלק, כן. ואושר. נכון. כאילו, זה גורם לאושר. נכון. יש כזה פרויקט, הוא מצליח? הוא מצליח. בדיוק הסוף שבוע הזה הגענו ל3,000 משתמשים רשומים. מה זאת אומרת משתמשים באושר? מה אני צריך לעשות כדי להשתמש באושר? להיות מאושר ולא להשתמש בכסף? אתה נרשם לאפליקציה, אתה מקבל... זה אפליקציה? כן, זה אפליקציה וגם אתר אינטרנט, אתה יכול להירשם אליו, ואז אתה מקבל בעצם 60 נקודות של המערכת הפנימית הזאת. ועם ה-60 נקודות האלה אתה יכול להתחיל לעשות עסקאות, לקנות כל מה שמציעים באתר, מוצרים של יד שנייה או שירותים של אנשים אחרים. ואם אתה רוצה להשיגו, אתה צריך למכור משהו בעצמך. לכל אחד יש משהו לתת וגם משהו לקבל. מה העיקרון המכונן של הדבר הזה? כאילו, שבעצם אתה מייצר מערכת סגורה, היא חייבת להיות סגורה. כן. שמה? שאנשים פשוט נותנים אחד לשני ומפרנסים אחד את השני? תראה, העיקרון הוא שבשקל יש לנו מערכת מסחרית, שהמטרה שלה היא עובדת ביחד עם המיסים, ביחד עם שכר דירה, עם לשלם על אוכל. המערכת הזאת מבוססת על הזמן שיש לנו לתת אחד לשני, ועל החפצים שאנחנו כבר לא צריכים, שמישהו אחר יותר צריך. אין היום בצורה מסודרת מקום שאני יכול לבדוק מה היכולות של השכנים שלי. כי יכול להיות שהשכן יכול לעזור לי בלי שאני צריך לשלם לאיש מקצוע. תן לי דוגמה על עסקה כזאת דרך האתר. הנה, אני אתן לך דוגמה. אני קניתי לשותף שלי לדירה שולחן למחשב שהיה צריך. לא היה לנו שקלים לקנות את זה, אבל בזה היה לנו. עכשיו, איך הרווחתי את המטבע הפנימי הזה? אני פותח מפות אסטרולוגיות במקרה. עכשיו, אני לא רוצה לעשות את זה כמקצוע, יש לי עבודה, אבל במפות אסטרולוגיות שפתחתי, צברתי נקודות, ועם זה קניתי שולחן. ממי צברת נקודות? מהאנשים ששילמו לי. שרצו שתפתח להם... פרסמתי מודעה באתר, פנו אליי, קנו את זה ממני, מוצר ובנקודות האלה קנית לשותף שלך... נכון, ואפשר לקנות כל דבר. עשינו אפילו יריד ביום שישי בבר קיימה בתל אביב, והנה יש כאן תמונות, מכרו תיקים, קאפקייקס, ציוד ג'אגלינג, עשו טיפולים. הכל בנקודות של אושר. כן, פנימיות. יש מטבע... תזכיר לי את השם שלו? שמלחיץ את כל הבנקאים בעולם. ביטקוין. כן, ביטקוין. הביטקוין זה מה זה המטבע הזה? וירטואלי. הוא לא לבד, זה שוק של מטבעות וירטואליים ספקולטיביים, זאת אומרת שככה סוחרים בהם והערך שלהם, של הביטקוין לצורך העניין עלה. אבל באמת, מה שאופיר מתאר זה מטבע שהוא לא רק וירטואלי, זאת אומרת זה אמנם כלי מסחר וירטואלי, אבל הוא בעצם מאוד קהילתי, מאוד מקיים כלכלה מקומית. זאת אומרת... רגע, בואי נדבר על הביטקוין, הוא מאוד מסקרן אותי. מי המציא אותו? דווקא אופיר יותר... מסתכלים אחד על השני. האמת שאני מתעסק הרבה בביטקוין גם. לאופיר יש את הבר קיימה, מיזם נוסף, ששם אפשר לקנות בירה בביטקוין. אני אספר לך על הביטקוין בחצי דקה את כל מה שצריך לדעת. המציא אותו אדם שהשתמש בשם עט, בעילום שם, ומאז נעלם. זה לא חברה רשומה. זה למעשה פרוטוקול אינטרנטי, למי שמכיר את המונח בקוד פתוח. אבל זה גורם כאבי ראש בכל המערכת הפיננסית הבנקאית בעולם, כי אנשים מתחילים כי להתחבר אנשים לדבר נותנים בזה הזה. אמון. זה הסכנה בכסף, שאנשים נותנים בו אמון, הוא מתחיל לקבל ערך. הכל עניין של אמון בכסף. נכון. טוב, אז דברי איתי על העסקאות חליפין שאת... זה לא רק עסקאות חליפין, זאת אומרת, אנחנו רואים פה מטבעות חלופיים שמציבים איזושהי אלטרנטיבה לשיטה המוניטרית, כמו למשל מטבעות מקומיים בערים בעולם. אנחנו יכולים לציין את בריסטול באנגליה. בריסטול באנגליה. הבריסטול פאונד. נכון. בריסטול פאונד. זה בעצם ערים שאחרי המשבר של 2008 ניסו להתאושש, כוח הקנייה מאוד נחלש, המטבע נחלש, עסקים קטנים ובינוניים ככה לא החזיקו מעמד. איך עושים את זה? משאירים את הכסף בעיר. אז בעצם המטבע המקומי הזה נשאר ככה בסירקולציה פנימית, כשמהפכת המובייל ובכלל טכנולוגיה, גם מה שאופיר מתאר עם מערכת עושר ומטבע השפע, ויש לנו עוד דוגמאות כאלה, במידה רבה הטכנולוגיה היא שמאפשרת את זה. אז גם... למשל הבריסטול פאונד. את אומרת, באה העיר, מכריזה על מטבע רק שלה, פיזית, איך אני נותן בריסטול פאונד לך? יש כזה מטבע או שזה הכל וירטואלי? זה הכל וירטואלי. זה דרך אפליקציות, דרך מסרונים. אפליקציה עירונית? שם זה חזק ב-SMS. יש מסלקה בעצם שמנהלת את כל זה. אנחנו רואים את זה בעוד עיר שנקראת ננט, בדרום צרפת, גם היא עיר נמל, ולה יש מטבע שנקרא ננטו, וגם שם זה קורה באפליקציות. עכשיו, זה לא מאוד רחוק גם מהמצב של הרבה ערים בישראל. זאת אומרת, אנחנו רואים פה בעצם את אותן בעיות שמחפשות פתרון. זה בעצם קושי של עסקים קטנים
קטנים ובינוניים מול תאגידים גדולים, מול רשתות גדולות שנכנסות לעיר או לפאתי העיר במרכזי קניות גדולים, שלשום עסק קטן ובינוני בדרך כלל אין סיכוי. אז איך עושים את זה? משאירים את הכסף בעיר. זאת אומרת, אנחנו מייצרים כמות גדולה של אנשים שקיבלו את הנקודות בריסטול פאונד האלה, אבל הם יכולים להשתמש בהם רק בתוך העיר ורק באותם עסקים קטנים ובינוניים, ולא במקדונלדס הגדול שנכנס ופתח שם איזה סניף. וזה בעצם עוד פעם מערכת סגורה שעושה המון טוב לאוכלוסייה המקומית. היא עושה כמה דברים, אפשר לציין שניים. אחד, היא באמת מחזקת את הקהילה המקומית מבחינת הדדיות בין עסקים לבינם ובין עצמם ובין התושבים והעסקים. ודבר שני, זה באמת מפתחת מודעות. והמודעות הזאת היא להבין לאיפה הכסף שעכשיו אני משלם, לאן הוא יגיע בסופו של דבר, האם הוא יחזור אליי בתוך העיר, או ינדוד הלאה לאיזשהו משרד ככה בארצות הברית, איזשהו תאגיד גדול. והמודעות הזאת היא באמת מייצרת שווקים, ויש לה כוח. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה בדולר הוורוד בארצות הברית. הדולר הוורוד. הם אמרו לי גם שיש משהו בבאר שבע שמתחילה איזו יוזמה בישראל. אז באמת שאלנו בכתבה איפה מטבע מקומי כזה יכול לעבוד פה בישראל. אז שאלנו תל אביב, התשובה היא לא. תל אביב היא המרכז הכלכלי היחיד בארץ. אם זה יקרה, אנחנו בעצם לא יתרום גם לכלכלה הכללית הארצית. ערים בפריפריה, ערים קטנות, בינוניות, אפשר לציין לומר את עפולה או נהריה, אבל דווקא בדרום יש ממש בתחילת החודש קונגרס לכלכלה מקומית מקיימת, שבאמת התוכנית הזאת, ויש תוכנית כזאת, אומרת... למה יש לי הרגשה שאתה ציר בקונגרס הזה? כן, אני אדבר שם. יש לנו שם הרצאה של חצי שעה על הפרויקט שלנו. תן לי עוד חצי דקה על הביטקוין, הוא מאוד מרתק אותי. כמה אנשים בעולם משתמשים בביטקוין? היום כבר מיליונים, או אולי עשרות מיליונים. הביטקוין עולה נכון להיום בצהריים $1,100 לאחד. אבל רבים מהם בעצם משתמשים במובן ספקולטיבי, זאת אומרת, איך הם ירוויחו ממנו בעתיד. אם אני רוצה לקנות משהו בביטקוין עכשיו, מה אני עושה? אתה נכנס לאחד מהאתרים שנותנים לך ריכוז של עסקים שמקבלים ביטקוין, ובוחר את מה שאתה רוצה לקנות. אבל איפה אני משיג ביטקוין? איך אתה משיג ביטקוין? או שאתה קונה אותו בישירות ממישהו בארץ, או שאתה שולח את הכסף שלך לאחד מהבורסות בעולם שעושות מסחר דולר ביטקוין, וקונה שם את הביטקוין באתר. אם אתם חושבים שאני הבנתי משהו מהאייטם הזה, אתם טועים טעות חמורה. לפני זה אתה יכול לקנות בלבבות או בשפע. נכון, אני אגיד לך על זה משהו שהוא בעיניי קריטי. ביטקוין קשה להבין, וגם בארוחות משפחתיות אני מנסה להסביר אותו לאבא, וקשה. זה כלי פיננסי. השפע והלבבות הם קלים להבנה. הלבבות עוד לא דיברנו, רק הזכרנו, אבל זה סוגים של כסף כאלה שדיברנו עליהם. שהם פנימיים. חברים, בכל זאת היה מרתק, תודה רבה לכם. תודה רבה.